אהלן לכל מי שצופה. לא, אני לא גר פה, ואני לא מתכוון להרצות לכם על החיים הטובים. מה שכן אני מבקש מכם, קוראים לי אלעד עוואמי, ואני יוצר חוויות בעזרת סרטונים, סרטוני אנימציה מונפשת, עורך סרטונים ומצגות. ואני מבקש מכם, כל מי שצופה בסרטון הזה, להצטרף אליי לפרויקט שבו אנחנו שולחים הרבה אהבה מהעורף לקווי החזית, לנקודות הריכוז, למתנדבים, לתורמים, לחיילים, למילואימניקים, לכל אלה שמאפשרים לנו את שגרת החיים שלנו פה. לשלוח לי לוואטסאפ 054-25-11463 אתכם בהסרטה או בהקלטה, מברכים, מעודדים ומאחלים לשובם של חטופינו בשלום לביתם. עם ישראל מאוחד בסרטון אחד. כל טוב לכולם.